שלום, מה דעתי למלחמה? שאלה קשה. יש לזה כמה וכמה היבטים, אבל יש סיפור בגמרא שאומר שזה פשוט גיהנום. לא השתמשתי בביטוי, אלא ממש זה הביטוי שהגמרא מספרת. הגמרא מספרת על אלכסנדר מוקדון, שבא לזקני הנגב ושאל אותם, שאלה גמרא מפורסמת, שאל אותם, איזו חכם, איזו גיבור, איזו עשיר וכו'. והם עונים לו כתשובת חכמי ישראל, איזו חכם רואה את הנולד, איזו עשיר השמח בחלקו, איזו גיבור, מתגבר על יצרו, הפוך ממה שהוא חשב. וכולנו מכירים את הגמרא, הוא מגיע, הוא רוצה להגיע מעבר לרי החושך. הסיפור ארוך, תמציתו, הוא מגיע למדינה שכולה נשים, הוא רוצה לכבוש אותה, והן אומרות לו, מה תרוויח? נצח אותנו, מה יגיד, נצח את הנשים? אם נצח אותך, בכלל אליך בושות. ואז אומר להם, טוב, בוא נעשה שלום. נעשים שלום, מביאות לו לאכול לחם. הוא בא לאכול, לחם מזהב, אפשר לנשוך אותו. ואין לכם לחם רגיל. ואז הן אומרות לו, אם רצית לחם רגיל, לחם רגיל יש לך ביוון, בשביל מה הגעת לפה? אם באת לפה, בית החצית לחם מיוחד, לחם מזהב. ואז כותב אלכסנדר מוקדון, אני אלכסנדר הייתי טיפש עד שבאתי לפה ולמדתי מה זה חוכמה. בגמרא, בהמשך כתוב, תנא דבי אליהו, גיהנום למעלה מן הרקיע. ויש אומרים, מעבר לרע החושך. פירוש, אלכסנדר, מכל הכיבושים שלו, מה יצא לו? כלום. לא ישן טוב, לא אכל טוב. היה בצער, בעוגמת נפש, מלחמות, סכנת חיים, מת בגיל צעיר. מה יצא לו? מה, הוא אכל יותר? שתה יותר? שפך דם של כנראה מיליונים. התאכזר, עשה רע בעולם. אז טיפש, גיהנום, חשב שהוא מביא גן עדן, הגיע לגיהנום. זה הסיפור של פוטין, לאיפה הוא יגיע, לאיפה תגיע, מה, תכבוש את העולם, מה יצא לך? כלום. מה חסר לך? מה הרווחת? מה יצא לך מזה? אותו דבר אחשוורוש, יש לך 127, כבשת את העולם, נו. וכמה טוב, הרבו, הוא... דבר קטן, מרגיז אותו, הכל מתפוצץ לו. מה יצא לך? זה, הכיבושים האלה הם חסרי תוחלת, חסרי טעם. לא חסר לפוטין מקום לשלוט בו. אז אם כן, מה נאמר על המלחמה שהיא מטופשת? אבל יש גמרא אחרת שאומרת, את הכל עשה השם יפה בעיתו. מלמד שהקדוש ברוך הוא ייפה לכל אחד ואחד אמונתו בפניו, אין יודע אמרים ש... תלה לקור לדבר אחר ויהוד ידי אביד. פירוש, הגמרא אומרת שכל דבר הוא מתאים לזמן שלו. הגמרא מרחיבה את זה ואומרת שהקדוש ברוך הוא ייפה לכל אחד ואחד אמונתו בפניו. ועוד מרחיבה הגמרא ואומרת תן לחזיר לאכול את האוכל הכי מעודן, קורה. כן, לב דקל, והוא גלגל אותה בבוץ, כי בשבילו זה לא טעים. בשבילו טעים זה משהו רגיל לאכול, זבל. זאת אומרת, כל אחד יש לו, יפה לו מה שמתאים לו. ברור, תסתכל על המציאות, זה ככה, כן? אז נחזור לעניינו עכשיו. אומר הרב קוק, אתה רואה לפעמים מלחמות, כמו נגיד אלכסנדר מוקדון, אתה אומר, מה הוא שוגע? מה יצא לו? גיהנום. כאילו, מה הרוויח? כלום. אבל התשובה היא, הקדוש ברוך הוא ייפה להם את המלחמה הזאת בפניהם, מכיוון שהייתה בתועלת. ממש בחינת לב מלך ביד השם. מה התועלת? או, אפשר כבר להבין. אין ספק שאלכסנדר מביא את הקדמה היחסית של יוון לעולם, אז העולם מתקדם. התקדם טכנולוגית, התקדם בקשרים וכו'.
בטח, כך כתוב שאם ראית רשע שהשעה משחקת לו, אל תתגרה בו, כי יש לו שליחות, סתם השעה משחקת לו. יש לו איזושהי שליחות, לא לחינם. רואה אלכסנדר את שמעון הצדיק יוצא לפניו בבית מלחמתו. שמעון הצדיק מבין שיש לו תפקיד בעולם, ולכן הוא נותן לו כוח. כמו שירמיהו מתנבא ואומר על נבוכדנצר. נבוכדנצר הוא מלך רשע, אין ספק. אבל יש לו תפקיד. לכן המרכבה הולכת לפניו, לכבוש לפניו את העולם. אותו דבר חשבי ראש. זאת אומרת, אתה אומר, מצד האדם עצמו זה שטות. אבל מצד חשבון העולם, זה דבר הכרחי. זה כמו השאלה המפורסמת לגבי פרעו. פרעו עשה דבר טוב או עשה דבר רע? כלפי שמיים, הוא עושה את השליחות האלוקית, אבל הוא חטף, כן? למה? הוא הביא את עצמו לשם. אין ספק שיש בעולם תפקידים חיוביים ותפקידים שליליים, וזה תפקיד שלילי, המלחמה הזאת. אבל מכיוון שזה מהלך אלוקי, צריך להבין שיש פה משהו. אם אנחנו מתבוננים על המלחמות שקרו בעולם, מלחמות הקרובות עלינו, מלחמת העולם הראשונה והשנייה, אני מניח שבאותה שעה הם היו טראומה נוראה. לא רק השנייה, גם הראשונה. אבל מי שמתבונן אחורה, מסתכל על מלחמת העולם הראשונה, היא מבחינתנו, מבחינת הבניין של עם ישראל, היא תיקון עולם. נכון שבאותם שנים הטורקים גירשו מארץ ישראל 30,000 יהודים. היו פה 86,000 יהודים לפני המלחמה, היו פה 54 אחרי המלחמה. חלק מתו ברעב, חלק גורשו. סבתא שלי סיפרה לי שהיא גורשה בתקופה ההיא מישראל. למה? כי הם לא היו נתינים טורקים, אז הם גורשו למצרים. בתור ילדה זוכרת את עצמה מגורפת למצרים. כי זה חלק מהעוול שהיה במלחמה ההיא. זה לא עוול היחידי, היו עוד הרבה. אבל באותה מלחמה, הבריטים מביאים לפה את הצבא שלהם וכובשים את הארץ מידי הטורקים. אותם טורקים שהיו עוינים להתיישבות יהודית בארץ ישראל, ואחרי שהבריטים כובשים את הארץ, באותו תקופה, הארץ מגיעה לממלכה שלכל הפחות בהכרזה אומרת, ארץ ישראל תהיה לעם ישראל, הצהרת בלפור. זה בסוף מלחמת העולם הראשונה. זאת אומרת, מלחמת העולם הראשונה גרמה לכך שהארץ התיישבה על ידי יהודים. עם התחלת שלטון הבריטים היו פה 54,000 יהודים, תוך 30 שנה היו פה 650,000, שזה לא רק מספר אנשים, זה מספר בתים, וזה מספר יישובים, וזה דרכים, וכבישים, ושדות, וכרמים, וכו' וכו'. זאת אומרת, המלחמה עשתה לנו דבר טוב. קשה לומר דבר כזה, אבל בפרספקטיבה של יותר מ-100 שנה אתה יכול לומר את הדבר הזה. ולכן אומר בעל הפה ליועץ, דבר מאוד משמעותי. הוא אומר, אנחנו כולנו מכירים את הגמרא שאומרת שהקדוש ברוך הוא עושה מלחמות, אז אנשים, אומות העולם מתבעלים, אומרים להיכן נבוא, להיכן נלך. וגם ישראל אומרים להיכן נבוא, להיכן נלך. אומר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתי, לא עשיתי לה בשבילכם, בניי, הגיע זמן גאולתכם. זאת אומרת, זה כן יש לתועלת. ולכן אומר הפה ליועץ, אנחנו לא מתפללים שיסתיימו המלחמות. יכול להיות שיש מי שחולק עליו, אבל הוא כך כותב. הוא אומר, דו לכם, יש בזה תועלת. מה, עד שזה מגיע, בסדר. אז הוא אומר, גם שאנחנו מתפללים בשלומה של מלכות, לא בתקופת המשיח. בתקופת המשיח, המלחמות האלה נועדו לקדם את ישראל. אז אם אמרנו את זה מלחמת העולם הראשונה, להזכיר עוד איזה פרט מאוד משמעותי. במלחמה הזאת נהרגו למעלה מ-10,000 לוחמים בריטים, חלקם מהודו, חלקם ניו זילנד, חלקם מאנגליה, ממדינות שאנחנו בכלל לא מכירים אותם. אוסטרליה. תגיד, מה האנשים האלה נלחמו ומסרו את השם ונהרגו? בשביל מי? בשביל מה יבוא אדם מניו זילנד
להיהרג בשביל לכבוש את חיפה בשבילנו. לכבוש אותה מידי הטורקים ולהעביר אותה לידי האנגלים, שהאנגלים יעבירו אותה בסופו של דבר לעם ישראל. בשביל מה? אבל הוא נלחם בלהט. רכב על הסוסים, ככה זה היה הקרב היה. סוסים, רכבו על סוסים, הסתערו על עמדות. אתם חושבים איזה מסירות נפש אותי? מה לך? היום, אתה מסתכל בפרספקטיבה אישית, זה נראה חסר היגיון. מה אתה עושה? אבל באותה שעה, הקדוש ברוך הוא ייפה לאמונתו בפניו. הוא חשב שזה הדבר הכי אלוהי שיש. ובחשבון כולל, זה באמת היה לטובה. זכה האיש הזה להיות חלק מגאולת עם ישראל, שהיא גאולת העולם כולו. אלה שתי מערכות הסתכלות שונות, כן? ובא לפלא היועץ אומר, תסתכל במבט הרחב, במבט העליון, לא במבט המצומצם. במבט העליון זה דבר שיש בו הרבה תועלת, הרבה תועלת לעולם. חייבים להזכיר שמלחמת העולם הראשונה היא גם חיסלה את כל ממלכות העריצות שהיו באירופה. הצאר שהיה ברוסיה, אכזר מטורף, עריץ, בית עבדים. כל המלכים שהיו באירופה, מסואבים, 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 עריצים, עריצים. שכל אחד מהם חי כמו קינג, באמת קינג. חי כמו, חיים מטורפים, בלי שום דין וחשבון. עשו מה שמתחשק להם. עשקו את ההמונים, עשקו אותם. ממש ניצול, אולי ניצול כמו פרעו. אבל בהחלט ניצול. הצארים ברוסיה, השם ירחם. הסולטן בטורקיה, עם כל הסיאוב שלו, החניק את כל ירושלים. כל ארץ ישראל הייתה שממה גופרית, והמלך שרפה קוצה בגללו. והשלטון המסואב שלו. היה עולם מלא שלטון מסואב. כל הסיאוב הזה נמחק במלחמת העולם הראשונה. הסולטן חזר לבית שלו, לטורקיה, וניסה שם לשקם, עד היום לא מצליחים להתרומם. כן? מלכי אירופה נגנזו בהיסטוריה. כל האנשים האלה שחשבו שהם מלכים, דם כחול, ומותר להם, וחיו חיי הפקר, ונצלו את העם, הלכו, חזרו, נעלמו. כל השלטון המסואב של הכנסייה נמחק. העולם מתמלא במדינות דמוקרטיות. לרוסיה לקח טיפה זמן, אחרי שהם הפילו את הצאר, אז בא השלטון הקומוניסטי, אבל אחרי 70 שנה גם הוא נפל, ויש שם את פוטין. זה לא הדמוקרטיה הכי, זה עדיין יש שם העריצות. אין ספק שהעריצות של פוטין היא פחות מהעריצות של סטלין, והעריצות של סטלין היא פחות מהעריצות של הצאר. יש פה תהליך התקדמות של העולם. והקדוש ברוך הוא, כן, זורע צדקות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות. יש פה תהליך. גם מלחמת העולם השנייה, עם עשרות המיליונים שנהרגו שם, בסופו של דבר קידמה את העולם מאוד. אנחנו, כבני אדם, לא יכולים להחליט, וואו, זה טוב, בוא נעשה מלחמה. זה מטורף כמו היטלר עשה מלחמה כזאת. אנחנו לא אומרים אף פעם ברוך המן, לא אומרים ברוך היטלר, חס ושלום. לא אומרים ברוך המן שהוא בזכותו עם ישראל חזר בתשובה. הוא רע ומגיע לו גיהנום. אבל זה בחשבון אחד, יש את החשבון העליון. החשבון העליון אומר, גדולה עשרת הטבעת יותר ממחת נביאים. יש פה מדרגה יותר גבוהה של פרספקטיבה אחרת. זה לא אומר, אתה באופן מעשי לא אומר ברוך המן. אנחנו לא אומרים ברוך היטלר, חס ושלום, שיסרף בגיהנום אלף פעמים. אבל אתה מסתכל בפרספקטיבה מורחבת יותר, אלוקית, אתה אומר, כן, אין ספק. המלחמה הזאת היא חיסלה את האנטישמיות, נתנה לה מכת מוות כזאת גדולה, במחיר יקר. אין ספק שהיום אנטישמיות היא דבר מאוס.
אין דבר מאוס בעולם, הוא קיים, יש 25% אנטישמים בעולם, אבל בסך הכל זה דבר מאוס, לא טוב. אז זה קשה להסתכל בפרספקטיבה הזאת שבאה ואומרת, כן, יצאו דברים טובים מהמלחמה הזאת, כי אנחנו באמת צריכים לומר לעצמנו שזה זה דבר רע. אבל כן, גם פה, כל מה שעשיתי, לא עשיתי לה בשבילכם. וככה אנחנו יכולים להסתכל גם על המלחמות שבאו יותר מאוחר, מלחמת העצמאות, שבזכותה יצאנו מגבולות החלוקה, שהן גבולות חנק, לגבולות הרבה יותר סבירים, אלה שהיו 19 שנה, מתש"ח ועד תשכ"ז. אז הייתי כבר ילד, אני זוכר, בתשכ"ז. תש"ח, לא הייתי, עוד לא נולדתי, בתשכ"ז, זה היה מלחמה מסוכנת, באמת הוא בא מאות אנשים, מאות. אבל במלחמת ששת הימים שוחררה ירושלים. היה נראה כפסע בין מלחמה שבו זורקים את היהודים לים. והיה ניצחון פלאי, קידוש השם שאין כדוגמתו, מסוף עולם ועד סופו. אי אפשר לפספס את הברכה שהייתה שם. היו הרוגים? בוודאי, מאות. היו טעויות? בוודאי. אבל יש פרספקטיבה אלוקית, מלמעלה. הפרספקטיבה הזאת היא מראה את הדברים אחרת לגמרי. ביום כיפור, זה נראית מלחמה שכמעט הפסד, אם כי באמת מי שמתבונן במהלכי הקרבות רואה שהניצחון ביום כיפור היה הרבה יותר פלאי. בוא נאמר, לא פחות פלאי מאשר ששת הימים. איך המערכה התהפכה מקצה לקצה. פשוט התהפכה מקצה לקצה. התהפכה ממצב שבו בין, כמו משה דיין אומר, הלכנו לבית השלישי, שצהל קרס, להתנערים מאפר קומי, והעברנו אותם למלחמה על שטח של סוריה ומצרים. זה פשוט היה נס גמור, הדבר הזה. אבל צריך לדעת שעד מלחמת יום כיפור, כמעט ולא הייתה התיישבות ביהודה ושומרון. כמעט ולא הייתה התיישבות. היה איזושהי זכיחות נוראה בעם ישראל. מרוב ניצחון, זכיחות, וגם אנחנו. אנחנו מדברים היום על הר הבית, למה משה דיין החזיר את המפתחות? על חברון לא חשבנו. על אלון מורה מי חשב? בית אל מי עלה בדעתו? אלה מקומות שבכלל לא חשבנו עליהם. למרות שהם היו בידינו, אף אחד לא מנע מאיתנו. המוחים לא התעוררו, כמו שלא התעוררו אחרי יציאת מצרים, לא התעוררו גם אז. עד שבאה המכה של יום כיפור, ואז התעשתנו והתחילה ההתיישבות יהודה ושומרון. התחיל תהליך מדהים בעם ישראל, התעצם תהליך התשובה שהתחיל בששת הימים. צריך להבין, המלחמות האלה הן מלחמות שבסופו של דבר ניערו אותנו, כמו גיזום לעץ כזה, כן? זה מיר הארצים. יש פה איזה גיזום כזה מסוים, אבל שבסופו של דבר הוא קידם את מדינת ישראל בצעדים גדולים קדימה. אני מניח שהסקירה שלי היא בשוליים שבשוליים, אבל אני מנסה דרך מה שחכמנו אמרו, להתבונן על המלחמות ולהבין את המשמעות שלהם. ככה שגם נזכר על המלחמה של פוטין כעת, שהיא נראית לנו במבט אמיתי, משהו עזוי קצת, כן? מה חסר לך? מה אתה עושה? לקראת מה אתה הולך? אבל אם אנחנו מסתכלים במבט אחר, אי אפשר שלא לראות את ה... קודם כל, את הנקמה באוקראינים על מה שהם עשו לנו דורות על גבי דורות, אבל לפי דעתי יש בזה משהו אחר לגמרי. היום פוטין מאתגר לא את אוקראינה, הוא מאתגר את המערב כולו. המערב כולו לא מסוגל להציב מולו חסימה. לא מסוגל, פשוט לא מסוגל. למה לא מסוגל? כי הוא נשאב לכל מיני צורות חשיבה שהן פשוט מסרסות אותו. הוא לא מסוגל לפעול. זה הרי ברור שאוקראינה זה חלק ממסלול. אחרי גאורגיה ואחרי חצי האי קרים, יש לפוטין שאיפות התפשטות, לא פחות מאלכסנדר מוקדון או
האימפריות הבריטיות, לא יודע מי, כל האימפריות של פעם. יש לו שיפוט התפשטות, ורואים, לא צריך להיות עיוור בשביל לראות את זה. למה? פעם רוסיה הייתה ככה, יכול להיות. חסר תוחלת, יכול להיות, אבל זה עובדה. נו, ומה עושה אירופה? אירופה לא מסוגלת להילחם, לא מסוגלת. אין לה משהו נפשי בה בתוכה, לא מסוגל להילחם. היא נמצאת באיזשהו ניוון מוסרי. אמריקה של ביידן לא מסוגלת להילחם. היא לא מסוגלת להילחם בגרעין באיראן, לא מסוגלת להילחם בפוטין. ופוטין מריח את החולשה של ביידן ואת החולשה של אירופה, והוא מאתגר אותם. ואולי המלחמה הזאת תוציא אותה מהניוון המוסרי שלהם. בוא נאמר, רואים כבר התעוררות באירופה. לצאת מהניוון המוסרי. לא לחינם, פוטין הרי אומר, הוא אומר את זה מפורש. אתם בניוון מוסרי. היום במערב, אירופה, אמריקה, היום במערב, אתם התבלבלתם. את כל הערכים זרקתם. כל דבר שהוא ערכי בעיניכם הוא פסול. איזה מין תרבות זאתי? אני לא חושב שהוא צודק, אני חושב שהוא משתמש בתירוץ. גם אתה לא יותר ערכי מהם, כן? הצבא הרוסי, הצבא הערכי. רוסיה מדינה ערכית? נו, בוא לא נגזים. אבל זה הטענות שלו. הוא טוען טענות ערכיות, ומול הטענות הערכיות שלו המערב צריך להתמודד. אתם מסוגלים להציב מערב, יש לכם, אתם יכולים מסוגלים להציב עמדה מולו? אתם מסוגלים לעצור אותו? טראמפ היה עוצר אותו. ביידן יכול לעצור אותו? האיחוד האירופי מסוגל לעצור אותו? הנה, ראינו, לא מסוגל. לא מסוגל, וזה אמור לחלץ מתוכם, במוקדם או במאוחר, כוח שיחזיר אותם למקום הערכי שלהם, ולא למקום הנהנתני שנמצאים בו היום. אין ספק, פוטין רואה עולם נהנתן, עולם נהנתן, אפשר לאכול אותו בלי מלח. הוא לא מסוגל לחלץ מתוכו כוחות לעמוד מולי. הוא נהנתן, הוא מסתאב, אז למה שאני לא אקח אותו? זה החשיבה הרוסית. ואני מקווה, כולנו מקווים, שהעולם מתפכח. ודאי אנחנו צריכים לדעת שתפקדנו להתפכח בעת הזאת, ולא להישאב אחרי מה שנקרא פוליטי קורקט. ממש לא. כי זה מתכון לחורבן. יש לפעמים בתוכנו את הטיפשות הזאת. ראינו את זה בשומר החומות, איך צה"ל מגיב מול הפורעים הערבים, ברפיסות מבהילה. איך המשטרה מגיבה ברפיסות מבהילה. איך מגיבים מול עזה ברפסות מבילה. תראו לאיפה הם הגיעו. ברוך השם שבישראל יש כוחות שבאים ומאתגרים את הרפסות הזאת ומעמידים מולה, מתוך תורה, ערכיות, שלא נותנת למדינה לשקוע. אם לא היה ערכיות של הישיבות בתוך הצבא, היינו היום כמו אירופה, השם ילחם. קורסים מול כל לחץ. ברוך השם שיש בחורי ישיבות שנותנים לצבא חוט שדרה שהוא לא מתקפל. אשרנו, מה טוב חלקנו. אשרי לומדי התורה שעושים את המלאכה החשובה הזאת, אבל צריך לדעת, העולם המערבי, הערכיות של העולם המערבי, זאת שמלמדים אותה בבתי הספר, היא ערכיות שפשוט מנוונת ומסאבת. מסאבת לגמרי. והמלחמה הזאת מאתגרת את כל האידיאולוגיה המערבית. אנחנו לא שייכים לעולם המערבי. צריכים לדעת, יש לנו את הערכיות שלנו שהיא כן מסוגלת להילחם. היא כן מסוגלת לעמוד על שלה, היא כן מסוגלת להציב ערכיות מול הערכיות של מישהו אחר. אנחנו לא אוהבים מלחמות, אבל אם יש, אנחנו יודעים להילחם. ולוואי, וישראל תבוא ותאמר את דברה. תאמר את דברה והעולם יבין, יש פה מישהו שיודע לומר את האמת. אנחנו אמורים להיות במקום הזה. זה תפקידנו. זה שפעת בן גויים שנאמר על מלך המשיח, לא השפעת של בנט, שאני נלעג כל כך. שפעת אמיתי.
ולוואי ונזכה להתקרב לימים האלה שנאמר עליהם מה שנאמר במהרה בימינו אמן.